התחנה הבאה, סדרות דוד טוביהו ורחבת טבריה. מגדלי רמב״ם, טוביהו. התחנה הבאה, סדרות דוד טוביהו, אסף שמחוני.
תחנה מרכזית. במכשיר הקרטוס או ביישומון. בהתאם להנחיות משרד הבריאות, חובה לעטות מסכה במהלך כל הנסיעה. תודה. מחפה מרכזיה, באר שבע. מר שבע. התחנה הבאה. זוהר, משחק תעגר. יש עתית אפשרות לבחות. חודש כבר, תחשוב טוב. זה יום שלך. מה להגיד? ואם תסתכלו שיש, תתאמו...